אני ג'רמיהו, חתול שחור של פמיניסטיות לשעבר, חתול של שרמוטות לשעבר, אבל הם סרפו אותי. תראו, החלפתי את איברי המין שלי בציצים, עכשיו גם אני אישה, גם אני נקבה, זה מה שאנחנו נעשה לכל העם היהודי. אני ג'רמיהו, זאת לא צעדת השרמוטות, זאת צעדת הג'רמוטות. זה לא סתם מצעד השרמוטות, זה מצעד השרמוטות, מכיוון ששרמוטה זה שם מוסלמי, זה שם ערבי, ובסופו של היום הפתרון הוא אצל הזכרים הערביים, אצל הזכרים המוסלמים. הם ידעו איך להתמודד עם העניין. אנחנו, מה אנחנו? אנחנו כולה יהודים. יהודים מחליפים את הציציות שלהם בציצים. אבל הזכרים המוסלמים, אלה שהמציאו את המילה שרמוטה, הם ידעו איך להתמודד עם זה. הם ידעו מה לעשות. שרמנטיות כמה שאתם מתוקות וחמודות. אני חתול של הפוסיקט. אני הייתי הפוסיקט של הפוסיקט לפני שסגרו את הפוסיקט הפמיניסטיות, והם התחילו מכאן את צעדת השרמוטות, הפכו את הפוסיקט למרחב החברתי. פה ליד יש חוף מציצים, זה החוף הזה שהפמיניסטיות מחקו בו את הציור קיר המפורסם של רמי מאירי מהסרט המיתולוגי מציצים של אורי זוהר ואריק איינשטיין, ואני בעד לשנות את השם הזה מחוף מציצים לחוף מציצים, חוף שכולו עשוי מציצים. לא תהיה שם כניסה לגברים חוץ מאשר גברים שהם מוצצים. אנחנו עכשיו הולכים לפגוש סדרה של רחובות שחותכים את הרחוב הזה. רחוב הזה, איך קוראים לו? שדרות בן גוריון? ממש לא, שדרות בן גוריון. רחוב שדרות, שדיים, שדרות בן גוריון. אחרי רחוב שדרות בן גוריון, מה עוד יש? שדרות חן. הולכים לחתוך אותם סדרה של רחובות גבריים. רחוב דיזינגוף, רחוב ויזל, רחוב אדם הכהן. נדבר על אבן גבירול, יש במילה הזאת את המילה גבר, בשם גבר, אבן גבירול. רחוב שלמה המלך, שהיו לו 1,000 נשים, זוגן נוראי. הטעות הגדולה הייתה לו לסרש את שלמה, אם היינו מתחילים ממנו ומסרסים אותו, הכל היה יותר טוב. מה זה זה? זה אקט מיני פולשני, זה אונס ארכיטקטוני, זה מה שזה. זה אונס ובינוי ערים. כלומר, כל העיר הזאת היא אונס אחד גדול של בינוי ערים. מכיוון שהרחובות הזכריים האלה הולכים לחתוך את הרחוב הנקבי הזה, השדרות, זה רחוב נקבי, שדרות בן גוריון, הם הולכים לחתוך אותו בצורה אגרסיבית, להיכנס בו מהצד. אני לא יכול לראות את זה, אני לא יכול לעבור שם, זה קשה לי. אז הנה עכשיו אנחנו הולכים להגיע לאיזה רחוב? רחוב דיזינגוף. שימו לב, במילה דיזינגוף יש את המילה זין, איבר מין זכרי. הוא הולך לחתוך את רחוב שדרות בן גוריון. הרחוב עם הזין, עם האיבר המין הזכרי, הולך לחתוך את הרחוב הנשי. תחשבו איזה אקט אגרסיבי ונוראי זה. זה עושה כאן אקט של דעתי, הוא אקט שמקביל לאונס. איזו ארכיטקטורה זכרית מזעזעת שאנחנו רואים כאן לנגד עינינו מתרחשת בעיר תל אביב. לדעתי מה שצריך לעשות זה לחתוך את רחוב דיזינגוף. הנה תראו פה עוד מעט, אנחנו נגיע לרחוב אמיל זולה. מה זה אמיל זולה? אמיל זולה, מה זה זולה? זולה זה שרמוטה, אמיל שרמוטה. עכשיו אמיל זולה, על מי הוא הגן? הוא הגן על דרייפוס. אבל מה זה דרייפוס? באנגלית דרייפוס, חתול יבש, כמוני, חתול שיבשו אותו. זכר שתלו אותו בשמש, יבשו אותו, התנפח, יצאו לו כאלה ציצים. אז דרייפוס נאשם בצרפת במאה ה-19 כגבר יהודי. הגברים היהודים מאז ומעולם נאשמו בגלל דרייפוס, בגלל איבר מנשי יבש. זה היה הסיפור מאז ומעולם. אנחנו הגברים השנים בכל הצרות. דרייפוס היה הראשון, ואני, אני השני, אני החתול הבא. אתם רואים מה עשו לו, אתם רואים מה עשו לי. תיגע פה אחי, רגע, תיגע, רגע. תראה כמה זה לך. לא נוגע. אתם יודעים, אתם זהירים, אתם יודעים שעדיף לא לגעת. רק להסתכל, זה כבר נגמר בתביעה. אחי, תראה כמה זה רך. תסתכל רגע, תראה זה רך. זה הראשון רך. תיגעו כמה הוא רך. תעשו קווץ', תראו כמה שזה רך, זה ממש רך, נכון? טוב יתמה. זה רך, נכון? רך. הראשון רך. תראה את השני, תיגע פה. השני יותר רך. השני הזה הוא גם כן רך, תראה. ממש רך. את השני הוא אפילו יותר רך. אוקיי. רך מאוד, נכון? כן. השני יותר רך אותי. עכשיו תיגע בשלישי כמה הוא רך. השלישי הוא הכי רך פה למטה. עכשיו תראה את השלישי. השלישי הכי רך, אתה יודע למה הכי? כי זה הרייך השלישי. השלישי הוא הרייך השלישי. ואתה יודע מתי בא הרייך הרביעי? עוד מעט הם יעשו לנו אותו שלנו. שמור עליהם, תיפרד להם לשלום, כי הם לא יישארו עוד הרבה זמן, אחי. הם עמידות. אני יודע, גם שלי היו. חזקות, אבל הם יהיו יפות על הקיר. הרייך הרביעי בדרך. אך מגדרל. הקימו כאן מדינה שקראו לה בהתחלה ישראל, ואחרי כן היא הפכה להיות מדינת מגדרל. הייתה מדינת היהודים,
הפכה להיות מדינת המגדרים. החיתוך הזה של הביצים זה דבר מאוד כואב, אני אומר לכם. גם אם עושים את זה תחת הלחוש. מגדרל, מגדרל, להתחתן עם פמיניסטית, זה כמו להתבולל. מגדרל, מגדרל, להתחתן עם פמיניסטית, זה כמו להתבולל. זה מה שנשאר ממני, פעם הייתי גבר, היום אפילו לא נשאר עבר. לא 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 לא. עזר, כנס לפה רגע, כנס בבקשה לפה. תמשיכו בבקשה. תמשיכו בבקשה. נגמר, תמשיכו איתי כבר כבר. רגע, אבל אל תייצא לי פרובוקציה ולא שום. אני לא מתשם פרובוקציה, אבל שותר, אני לא עושה שום דבר. אני עומד פה בצד ועושה את שני. אני נגד נשמה, אתה עומד נשמה. בסדר, אני אלך אחר. חבל, באמת זה לא חבל. רגע, אבל שותר, אפשר שנייה רגע להגיד מילה? מה? מתי אני יכול כן לזוז? שמעת מה הוא אמר, מבחינתי ברגע שיחלפו אין לי בעצם. אני אין לי, אין לי באמת אין לי שום דבר נגדך, אבל אני חייב לעשות את העבודה שלך. לא בסדר, אני מבין, אבל אני שואל מתי, זה הכל טוב, אבל מתי אני יכול לזוז זה מה שאני שואל. ברגע שישתחררו, מבחינתי... שוטר שומר עליי. כמו שאתם רואים, השוטרים שומרים עליי כדי שלא תפגעו בי עוד יותר. אחרי שחתכתם לי ואחרי שהפכתם לי את הביצים לציצי, פשוט זה כבשר בעלי חיים. הם דואגים לי הפעם, זה יפה מאוד מצידם, אני מעריך את זה. אני לא רוצה גם לדחוף אותי עם הדבר הזה. אני מבקש לא לגעת. מה אתה? אתה מוסלמי או יהודי? אני דרוזי. יש כאן בחור שפשוט מונעים ממנו לצעוד ביחד עם המפגינים. אני לא מבין מה הבעיה. מדוע מונעים ממך לצעוד ביחד עם המפגינים? אני לא יודע. אתה מבין מה קורה? השוטרים במדינת מגדרל לא נותנים לי להתקדם, מדבר לעניין, לא אומר דברים שהם לא לעניין, אבל השוטרים לא נותנים לי להתקדם, לא נותנים לי בכלל אפילו להיות קרוב להפגנה. איך אני יכול לעזור לך בדבר? אף אחד לא יכול לעזור, זה מאוחר מדי, הגעת מאוחר מדי. לכל בעלי החיים. אני עזרת לאלוהים אחי, לא אליי. כן, אבל... אני לא בורא עולם. אבל אחי, אין אלוהים, יש אלוהימה. עכשיו אתה מבין מה הולך להיות? אנחנו עכשיו הולכים להגיע לסדרות חן. סדרות חן מה זה? חיים נחמן. נכון. עכשיו, על מה הוא שר חיים נחמן? כן לציפור. זאת אומרת, הציפור צריכה לומר כן, היא לא צריכה לומר לא. צריכה ללמוד לומר כן. ומה יש בציפור? כן לציפור, בין העצים. מה זה העצים? העצים זה סימן פאלי. כן לציפור, בין העצים, ומה יש בכן? שלוש ביצים. לזכר יש שתי ביצים. שלוש ביצים זה ציץ אחד ושתי ביצים. ביציצי. ביצים על חוז, נשאר רק הציצים. זה בקרוב אצלכם אחי, שם על המרפסת זה לא יעזור לכם. אתה חושב שאתה מוגן שם בקומה השנייה, אבל אני הייתי גם בקומה השנייה ותראה מה עשו לי בקומה הראשונה. מה אתה רוצה? את מתנת החיים, להעניק אותה. אחי, אתה צריך להעניק, לא להעניק. להעניק זה מה שאתה צריך, אתה בתור זכר צריך להעניק. צריך להעניק ולא להעניק. אתה מבין? אבל איך אתה, לדוגמה, תטיל את ממך, אז מה תעשה? דרך הציצי אחי, הכל קורה דרך הציצי. זה הרגל שהיה לי מפעם לעמוד בתור לשירותים, אבל בתכלס אני לא יכול להשתין. מקסימום אני יכול להוציא חלב מהציצי, שזה שילוב של חלב וזרע, אתה יודע, זה הכי הרבה שאני יכול. אבל זה לא באמת להשתין, אתה יודע, זה לא החוויה שהייתה פעם, שאתה עומד לידד, ואתה כאילו מסמן, זה נגמר, זה עבר. אתה שם באוטו, אתה חושב שלא יחתכו לך, נכון? אתה שאנן. אתה אומר לעצמך, יהיה בסדר, נכון? כי אני באוטו ואני מוגן. לא יחתכו לך. מה זה, זה סרדינים? תבין. זה טוב מאוד בשביל הספירת זרע, אבל זה לא יעזור לך בהמשך אחרי כן, לא יהיה יותר מה לספור, אחי. זה לא אחד הביצים. עוד לא הבנתי מה מטרת ההפגנות. כנראה שמשעמם להם. זכויות האישה. היום במדינה האישה יכולה הכל. גם לשכב עם כל אחד. יותר מישהו ותוך 5 דקות לשכב. לא כמו שפעם. בכל מקרה, אחרי כמה שנים, מעשה משפחתית. היום מי שנשאר יותר מ10 שנים נשוי, אומרים מה, משהו לא בריאות האישה, בשטויות, ממש כנראה משעמם להם.